להיות בקדומים זה ממש כיף. היישוב פה מדהים. הקהילה פה מעולה, אנשים פה ממש חמודים. קדומים, ההתיישבות אחת הגדולות בשומרון, היא למעשה הראשית של כל ההתיישבות המתחדשת היהודית בשומרון, בת 35, 4,000 תושבים, ואני חושב שלהיות כאן ולתרום ולהיות חלק מהקהילה, זו זכות גדולה, להיות שותף לעשייה הזו של ההתיישבות ביהודה ושומרון, ולמעשה ההתיישבות ברחבי ארץ ישראל בכלל. מי שלא שמע הבטחה באוזנם, מי שלא שמע מגוון האפשרויות הרחב של תחומי השירות הלאומי בקדומים מאפשר לכל בת להשתלב בתחום הקרוב לליבה. חינוך לגיל הרך, מוקד ביטחון, הדרכה באולפנה ובפנימיה לעולות, קומונה בתנועות הנוער, בתי ספר, פרויקט והדרת וקופת חולים. חלק מבנות השירות בקדומים משלבות לימודים במדרשת נוגה. יש הרבה מה לעשות בבית הספר, לא מסתפקים כאן, לא בגזירה ולא בהדבקות. אנחנו מחפשים בנות עם רוח. אני בבית ספר בעיקר עובדת עם הילדים פרטניים בשיעורים, באנגלית וחשבון. אני לפעמים מוציאה אותם מהכיתה ולפעמים אני עובדת איתם בפנים. גם היחס מצד המערכת, הצוות לבת שירות הוא כאילו היא אחת מהצוות. העבודה הכי כאילו באמת משמעותית בקטע של להיות בת שירות בגנים זה שיש לפעמים ילדים שקשה להם בגן. לוקחת את כל הזמן שבעולם, יושבת איתם, עודרת להם לעשות משימות שיעזרו להם. והיה יום אחד שאמרנו שהבת שירות שלנו לא תהיה. אוף, אז גם אני לא בא לגן. בתור קומונרית אני מסתובבת כאן בין המשפחות, מוזמנת בשבתות, גם באמצע שבוע. משפחות כאן מקבלות באהבה, מארחות. קהילה מיוחדת, תומכת, עוזרת, יש פה ממש עשייה בתוך היישוב, רצון ממש שיהיה טוב. בעיקר זה עזרה רגשית, לדבר איתם, ללוות אותם, כל מה שהן צריכות בפנימיה. בסוף שנה, הקשר הטוב שנוצר, זה באמת, מבחינתי, כאילו, זה מה שעשה לי את השנה. בנות השירות שנמצאות במוקד, מאיישות את המוקד 24 שעות ונותנות מענה לתושבים שיש להם כל מיני תקלות. אנחנו פה במוקד נמצאות בעמדה של תצפית על כל היישוב, שומרות פה ליישוב ושולחים כוחות לשטח אם אנחנו מזהים משהו חריג. הרכזת שלנו מדהימה, ממש. כל דבר שאנחנו צריכות זה ברור שאפשר להרים טלפון ולהתקשר והיא תמיד שם בשבילנו. מדרשת שילוב זה תוכנית פשוט מדהימה. זה בדיוק המקום שנותן את הזמן הזה בשבילך גם בתוך העולם המדהים של השירות לאומי. זה בעצם נותן לי אפשרות למלא את עצמי כדי לתת גם לאחרים. ואם את מחפשת שירות משמעותי, ערכי, תורם לקהילה, תורם לעם ישראל, אני מזמין אותך לכאן, לקדומי, בואי לעשות שירות משמעותי.